כן, בוס, קראת לי. בית הנייר משעמם תחת, חייבים פורמט חדש. יש לי משהו. ממתי? מעכשיו. התרשמתי. אז חשבתי לקחת את החליפות המפורסמות של בית הנייר. או, לא סיימתי. ובמקום המסכה של הבחור הזה שאף אחד לא מכיר, נחליף לכפתורים של פלייסטיישן. אני מכיר פלייסטיישן, ואני בטוח שפלייסטיישן מכיר אותך. חנופה זה טוב. אני יודע. קודמת. ואז נאסוף מאות אנשים, נשים אותם בחדר, ונלביש אותם כמו רוסים בשנות ה-90. מצוין, כולם אהבו רוסים בשנות ה-90. בדיוק, זה יהיה כמו האח הגדול, רק במקום להשתעמם, לעשן ולרחל, ניתן להם לשחק קדאווה. מעול... קדאווה? כן, וגוגוים. וקלאס. לא יקרה. סבתא סורגת. לא. דוקים. חמש אבנים. סטנגה. פרה עיוורת. אני מצטער, אבל אני לא חושב שכל המשחקים האלה יעבדו עם הילדים של היום. הם רגילים לפורטנייט. ומי שמפסיד מקבל כדור לראש. זה גאוני. פשוט גאוני. זה גאוני. אז הפרק של היום, כמובן, איך אפשר שלא? זה פרק על משחק הדיונון. מה, אני לא אצא למשחקי הדיונון? מה, אני לא זורם עם טרנדים? אני הלא גזעי? אבל כמובן, לפני כן 50 שניות שעו ספונסרים של הפרק. חברת LG והטלוויזיית אולד החדשה שהביאו לי. כן, החנות שלי פתוחה. אני לא יודעת במי תתקלו. כמה נתונים על הטלוויזיה? קודם כל היא דקה. יעני חותמת פוזה, פוזה, פוזה. בטלוויזיה הרגילה יש נורת לד פשוטת עם שמהירה על פיקסלים. אבל פה כל פיקסל הוא גוף תאורה בפני עצמו. יעני 8.3 מיליון גופי תאורה. הם כל כך קטנים שהם מבוססי פחמן. זה למה קוראים לטלוויזיה אולד. זה אורגניק לד. סבבה, מגניב, אבל מה זה אומר בתכלס? קודם כל השחורים, באמת שחורים, אין את כל החז מסביב. הצבעים הכי דומים למקור, ואם מסתכלים מהצד, אין זיוף של צבעים כמו טלוויזיה רגילה, אתם רואים? וכאן אני מדבר איתכם רק על איכות צפייה, שימו בצד שזו טלוויזיה סופר חכמה. תכיני לי קפה. חי בסרט. זו בדיחה לפרק בסך הכל. אז בואו נדבר סוף סוף על משחק. הדיונון. הסדרה מתחילה ואנחנו מכירים את ג'י הון, ליצן, לוזר, מהמר, אלים ופרזיט חסר קוד מוסרי שגונב מאמא שלו. יום אחד מנסים להוציא לו שערות באף, מלקקים את הדם שלו, מורידים לו כאפה והוא מצטרף למשחק הדיונון. שם ג'י הון צריך להתמודד נגד 456 מתמודדים דג מלוח. 201. אז זאת היא בוחה בלב שכולנו יוצא אליה, כי עדיין לא הבנו שהיא מניפולטיבית ומעצבנת. אבל אז נותנים להם אופציה, שאם הם מגיעים לרוב, הם יכולים לצאת, כלומר, דמוקרטי. וזה קצת מרגיש בסאבטקסט של התוכנית שהם מנסים לבדל את עצמם מהזוועות של צפון קוריאה. שמעתם? אופציה דמוקרטית. אז כולם מחליטים לצאת כי זה. אבל אז מהר מאוד נזכרים שהגיהנום האמיתי הוא המציאות של חיינו. ואנחנו כצופים מאוד מבינים ומזדהים איתם בשלב הזה שזה קצת עצוב. אז הם חוזרים והפעם מסתנן לבפנים מר שוטר שרק בפרק 5 בערך הבנתי שהוא לא המקפקף מהרכבת. אני יודע, זה נשמע כאילו אני גזען, אבל... אני לא. אז הם חוזרים במשחק הבא שהפך לאתגר טיק טוק, צריך לשבור צורה כלשהי ללא מזגן. הפתרון! לרמות מול כולם בלי לחשבן, או לראות כמוני מלפני 20 שנה מנסה לאבד בתולים. אחר כך מאכילים אותם בביצה, רעב ומנת חלקם, אז בלילה הם מתחילים לרצוח אחד את השני, והשומרים במקום לעצור שמים להם פליקר. פקיסטני משוגע, אל תשכחו שהוא גם תפס את הגיבור בעד אחת שלא ייפול. והוא הזר היחיד בסדרה, אז ברור שנטפליקס יהפכו אותו לפאקינג תור. כן, ואת הזקן לספיידרמן. איך הוא הגיע לשם? כמו הדלוקים עם סיבות טבע. המשחק הבא הוא משיכה בחבל, מגניב, קטלני. נכנסתי איתם לזה, נתתי איתם כך. ובאמת שהיה גם הרבה היגיון באסטרטגיה שלהם, שפו. אבל למה ללבוש ארוך, ריבון העולמים? הפרס שלהם? טירס. אלי לא, הוא לא אוהב טירס. במקביל, השוטר המסתנן החליט סוף סוף לעשות משהו. הוא פשוט המתין ככה בסבלנות ובחוכמה ככה לראות שיש רצח עם. והמשחק הבא הוא גולות. אבל פה רואים את הטבע האמיתי של האדם. החייל המתחנף מראה לבוס הרע, למי שלא הבין, יש פה קעקוע של איש רע, את הפרצוף האמיתי שלו. המועל בכספים עשה מהלך פסיכי על הפקיסטני והולי שיט, כמה שאנחנו שונאים אותו עכשיו. הגיבור מרמה את הזקן. סצנה מעולה וקורעת לב. ורק הבנות, לא משנה מה הסיטואציה, אוכלות את הראש. נשים. במקביל, הגיעו המיליונרים המשועממים. אי אפשר לשתות בזה יין, אל תחרטטו אותי, והם סופר קרינג'ים. A beautiful number! 69! אני לבן פריבילג ויושב על בסה של ספה. איך נוח לך? למה אין שם מזגן? אז כולם משחקים קלאסר זכוכית, וזה סבבה. לא תגידו גולות או משיכה בחבל, אבל זאתי פתאום מחליטה להתאבד. למה שתתאבדי? הרי ראינו כל הסדרה שהקטע שלך הוא לשרוד בכל מחיר. שינוי התנהגות, השפלה עצמית, מהאויב. היצר ההישרדותי שלה יותר חזק משל כולם שם בפער. פאק תסריטאי. במקביל, השוטר ברח מהאי. אין לו קליטה ואנחנו מגלים שהאיש במסכה זה אח שלו. יש להם רגע. אבל הוא יורה בו.
אם כי לא בראש, מה שאומר, נראה אותו עונה הבאה. ואז מגיע המשחק האחרון, משחק הדיונון. משחק עם חוקים מאוד מתוחכמים, בו הולכים מכות רצח. אז הגיבור של הסדרה מנצח, יוצא פלופ רצח וממשיך לחיות כמו קפצן. בשלב הזה כל הארסים בישראל נדפק להם, הרוסה לרומניה, מה אתה דפוק? אבל אז יש לו סגירת מעגל עם מספר אחד, הזקן. מסתבר שהוא היוצר של כל הסיפור, והוא אומר לו משהו מאוד חשוב, שימו לב. מה שמשותף לאנשים עשירים ועניים, זה שלשניהם אין הנאה. מה? הוא יכל לנסות להגיע למאדים כמו אילון מאסק, או לפתור את התחלואה בעולם השלישי כמו ביל גייטס. תתלה את עצמך על מטוס כמו תום קרוז. הוא לא סידר לו אפילו טלוויזיה שם, הוא בוהה על בניין. עזבו משוגעת טיחו. בכל אופן, הוא מת, וזה נותן לג'ין הון איזה סוג של קלוז'ר. אז הוא מצליח להשתחרר, סוגר חשבון עם כולם, הופך לדמות אנימה, הולך לפגוש את הבת שלו סוף סוף אחרי שנה ועושה פרסה. איזה אבא פח. אני הייתי גלגולן AKA שובר מסך, אם אתם לא מכירים את הערוץ, אז בואו תירשמו. הופה, חפלה, סתם. אין פה חפלות יותר מדי, אנחנו בעיקר חופרים על סדרות. אני מדבר, אתם שותקים. כמו שצריך. מי שלא מכיר את הערוץ, תנו לי בסאב. לא יודע מה הקשר של התנועה, זה לרוב, זו התנועה. אוהב אתכם, נשתמע.